עד שור ספורט יום שישי 15 בספטמבר, שנה טובה. קשר נבחרת גמביה ושחקן נבחרת גנט ישחק בקבוצת הפועל חיפה, סולימן מרה, הוא בן 27. נאחל המון בהצלחה לשחקן האדיר הזה בשנים האחרונות, הוא שיחק בקבוצת גנט, גנט הבלגית. בעונה האחרונה ב-18 עופות, בגנט הבלגית כבש שער אחד. הוא שיחק בעבר בוויידוליד, אלה מאריה, גרנדה. לפני שנתיים הוא הגיע עם נבחרת גמביה עד לרבע הגמר באליפות אפריקה ובין 27. נאחל המון בהצלחה לשחקן האדיר והמצוין הזה ששחק בקבוצת הפועל חיפה, ששחק בקבוצת הפועל חיפה בכדורגל. אתמול בליגה הלאומית הפועל הכוי הפסידה 2-3 למכבי הרצליה. ניר רמת השרון ואום אל פחם נפרדו בתיקו אחת. 1 בני יהודה ניצחה ארבע אחת את טבריה, ראשון לציון הפסידה 0-2 לקריית שמונה, ראשון לציון הפסידה 0-2 לקריית שמונה, הפועל רמת גן ניצחה חמש אחת את נס ציונה. ליגה גרמנית בעירן מינכן מול לבר קוזן היום. בליגה הצרפתית היום פריס סן ג'רמאן מול ניס. היום במשחק הכנה, ארבע אחרי הצהריים, שידור ספורט חמש ונרבחת שמול מול מכבי תל אביב, כדורסל משחק הכנה. הפועל תל אביב במשחקי ההכנה השבוע עשתה 84-84 תיקו 84 מול ורוצלב הפולנית והפועל תל אביב ניצחה השבוע במשחק החלה את צ'צ'ין 79-55 בגביע אבינר בני ארצליה הפסידה לעירוני רמת גן 84-93 והפועל חיפה הפסידה לקריית אתא 85-93 עד כאן חספורט שנה טובה לכולם, כל טוב לדחות